שלום וברכה. ההפטרה לפרשת בלק, ההפטרה מספר מיכה, מסתיימת בשאלה שהיא אולי השאלה הנצחית ביותר לכל אדם דתי, לכל אדם שהוא עובד השם. במה אקדם השם עיקף לאלוהי מרום? האקדמנו בעולות? בעגלים בני שנה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה? כיצד ניתן לעבוד אותו באמת? האם הוא רוצה קורבנות רבים? אלפי אלים? רבבות נחלים של שמן? אולי הקדוש ברוך הוא רוצה קורבן אדם? היתן בכורי, פשעי, פרי ותני תת נפשי? מיכה יוצא בתוקף כנגד התפיסות האלה. הגיד לך אדם מה טוב, ומה השם דורש ממך. כי אם עשות משפט, ואהבת חסד, והצנעה לכת עם אלוקיך. התשובה של מיכה היא שניתן להעמיד את מצוות התורה על שלוש רגליים. הרגל הראשונה היא עשות משפט, עבודה בצורה ישרה. לא לרמות, לא לשקר, לא לעגל פינות. עשייה ישרה, עשות משפט. הרגל השנייה היא אהבת חסד. כאן, בחסד, לא מספיק רק לעשות, צריך לאהוב, להרגיש, להתחבר, לכאוב את הכאב של הזולת ולשמוח בשמחתו. ואחרון, ביחס עם הקדוש ברוך הוא, והצנע לכת עם אלוקיך. המצוות שהן בין אדם למקום, צריכות להתקיים עבור הקדוש ברוך הוא, ולא כלפי חוץ. הן צריכות להתקיים מתוך יראת שמיים, ולא מתוך רצון לעשות רושם על הסביבה. מידת הצניעות שהיהדות מצטיינת בה, שמיכה מעמיד אותה כאחת מהרגליים שעליה עומדת תפיסת העולם היהודית. מידת הצניעות מנוגדת לגאווה הריקנית, להסתכלות על החיצוניות, למחשבה של האדם שהוא זה מה שהגוף שלו, או מה שהתאוות שלו. משמעותה של מידת הצניעות, הסתכלות במה שקורה בפנים. האדם הוא כוונות ליבו, האדם הוא המעשים שנעשים מתוך משפט, מתוך אהבת חסד. ומתוך צניעות, ולא המעשים שנעשים על מנת להתפאר בעיני הסביבה. הצניעות היא המידה שעליה מעמיד בסופו של דבר, מיכה, את הבניין היהודי כולו. שבת שלום.